שלום וברכה מוריי ורבותיי, ערב שבת שלום, שבת פרשת מקץ ופרשתנו פרעה ישן, חולם שתי חלומות על פרות ועל שיבולים, שהגדולות והשמנות נבלעות על ידי הרזות והדקות, והוא מבקש מכל חרטומי מצרים וחכמיה לפתור לו את החלום, והפסוק אומר, ואין פותר אותם לפרעה. מסביר רש"י במקום בשם המדרש, לפרעה לא היה מי שיפתור, אולם פתרו רבים פתרונות שלא נפתרו ולא מצאו חן באוזניו של פרעה. כלומר, אמרו לו כל מיני פתרונות מוזרים שפרעה אמר, אני לא מאמין שהפתרון הזה נכון לגביי. אחד הפתרונות היה, 7 בנות תוליד ו7 בנות ימותו לך. פרעה אמר, לא מקובל עליי פתרון הזה. מה הפריע לפרעה בפתרון 7 הבנות שיוליד ושימותו לו? דבר אחד בלבד. אמר להם פרעה, חברים, אני מלך. וכאשר חלום מגיע לסמן משהו למלך, הוא לא בא לסמן לו משהו על חייו האישיים, הוא בא לסמן לו משהו על חיי המלכות שלו. וכל עוד שאין ביטוי לפתרון שלכם בחיי המלכות שלי, הרי שהפתרון איננו פתרון. לא תוכלו לספר לי סיפורים על חיי האישיים, לא על כסף, לא על כבוד, לא על בנים ולא על בנות, כאשר זה לא נוגע לחיי הממלכה שלי. כי אם מלך קיבל רמז משמיים, זה אמור להיות משהו שקשור למלכותו ולממלכתו, ולא משהו שייך אליו אישית. זו הייתה חוכמתו הנבונה של פרעה, שחולקים חכמי ישראל, האם הוא אותו אחד שלאחר מכן מרד ופגע בעם ישראל או אחר. אך בכל מקום, היום הוא היה אותו אדם חכם שדיבר לעניין. למה הוא דיבר לעניין? כי אם יש מישהו מסביבך, כל מה שנוגע אליך, נוגע גם לגביו. גם אתה, אם אתה אבא או אמא, דוד או דודה, אחיין או אחיינית, לא משנה מי נמצא בסביבה שלך. אם יש מישהו שמושפע ממך, יש לך אחריות כלפיו. כל החלטה שלך אמורה להיות החלטה שנוגעת לכל הסובבים אותך. לעולם אל תתעלם מהסובבים ותתייחס לכל דבר כאילו אתה נמצא כאן לבד. כי זה שקר, זה אפילו שחיתות, זה לא נכון. כל החלטה שנוגעת לגביך היא משליכה גם על הסובבים אותך. ורק לאחר שתוודא במעט האחוזים שהיא מתאימה לכולם, יהיה לך את הזכות לקבל את אותה החלטה. ברכת שבת שלום, אחים ונעים, מכל צומת החיזוק היומי העולמי האוהב, מעריך, מוקיר, מעריץ ומה לא, וברוכים תהיו.